listen very very good, listen to me, תקשיבי לי והוא יתרגם אותי. אני לא הולך לשום מקום. אנא עודו לכנסת. עודו כנסת ולא... אנא אוסקוט. ולא נתניהו, אוסקוט, אוסקוט. אנחנו בסוף אולד דפוקו. ואנא, ואני, ותגיד את זה טוב שיהיה ברור, אני אדאג שאתם לא תוכלו לבקר פה יותר. ואנחנו נעשה הכל שאתם לא תיכנסו פה. ואתם לא מבוקשים פה, ולא רצויים פה. ואת צריכה להבין טוב טוב טוב. את חינכת את הבן שלך לרצח, ואנחנו נראה לבן שלך את האדמה. הלאה, עוד. היא אומרת שאתה כל חבר כנסת צריך לדבר יותר בצורה מנומסת, מטופטת. איתה. שהיא חינכה את הבן שלה לרצח, לשנאה. אין לי סליחה מתורבתת. את לא יודעת להיות מתורבתת. אתם לא יודעים מה הייתה. אני רוצה להגיד לך ולך ולך ולכולכם, החברים שלכם בעזה מחזיקים את האחים שלנו, את הדר גולדין ואת אורון שאול, וגם את האזרח חבר אלן גיסו. ואם אתם לא תעבירו מסר בבית, אם אתם לא תעבירו מסר בבית שאנחנו רוצים לקבל את הילדים שלנו בחזרה, אתם לא תבואו ולא את בעלך ולא את המשפחה שלה. ואם תמשיכו בקצב הזה גם לא תראו את החיים. Scumbags, those garbage dogs that sit in our prisons that you called family, they will never see daylight. And as long as I am a member in this Knesset, I will do the best I can to change the law so you cannot visit here.